לפני שנראה לכם את הטבלה על הקורונה, וירוס הקורונה, נראה תיאור מעניין שעשינו, כמו אמרתי, המדע. ומה שאתם רואים פה, הופעה של 11 פרקים בספר בראשית, שבכל שורה 678 אותיות בשורה ו-23 שורות הטבלה, ובערך, צריך פיל 23,678, זה בערך 15,600. מה יש בטבלה? שיש בה 15,600 אותיות ו-23 שורות, ומה שמופיע שם, תראו עכשיו, המילים שבטבלה. דבר ראשון, המעניין ביותר, שהמילה, הווירוס, מופיע כל 3 אותיות, וזה מינימלי בכל התורה. כלומר, שבכל התורה כולה, הווירוס מופיע כמובן, אבל כל 3 אותיות מופיע רק כאן. אותו דבר, כלומר, גם תופעה מעניינת של מינימלי, זה תשובה על הקל. המילים תשובה על הקל, גם מופיע בתורה כמה פעמים, אבל המינימלי זה פה כל 6 אותיות. פעם השנייה, אני חושב, זה 6,000 ומשהו. בכל זאת, גם מופיע פה תשובה על הקל, מינימלי עם כל התורה כולה, כל 6 אותיות, תראו, מופיע פה. מילה אחרת שגם כמובן קשורה ל... נושא, כן, שיח הצלה, ממצב מאוד קשה. הנה המילה הצלה מופיעה כל 4 אותיות, אבל בכל התורה כולה זה מינימלי שני. יש מילה של 3 אותיות. מה שמאוד מעניין באמת עושה את הטבלה הזאת מאוד משמעותית, זו הפגישה הטובה ביותר בכל התורה של המילים הווירוס וקורונה. כן, ממש וירוס וקורונה. מכל התורה כולה, הפגישה הכי טובה זה פה. טוב, כמובן שדיברנו עם שמדע, סטטיסטיקה, הם אומרים, זה מאוד משמעותי, סטטיסטיקה לבדוק, אולי ככה. אבל דוקטור רוטנברג, הגדול, שהטבלה שאנחנו שמשתמשים בה שלו, אז הוא טוען שבאמת מינימליים ופגישות טובות, זה בעצם החשוב ביותר שעושה טבלה משמעותית. אם כן, עכשיו נראה את הטבלה, נתבונן בה ונראה את כל התופעות האלה. אם כן, דבר ראשון, מה שעושה את הטבלה מאוד משמעותית, זה ההופעה של קורונה והווירוס, הווירוס, כל 3 אותיות וקורונה, פגישה הכי טובה בכל התורה, וזה המיקום בתורה, ספר בראשית, מסוף פרק צ' עד כ"א, בערך, אם נוריד את הפסוקים, זה בערך זה 11 פסוקים, וזה מה שאתם רואים פה, את כל הטבלה. עכשיו נראה מה עושה את הטבלה משמעותית, ומה מופיע בה באמת, כפי שראינו, באופן מאוד מאוד משמעותי, שזאת היא הקורונה, שמופיעה עם הווירוס ביחד, ותשובה לקל, אתם רואים פה תשובה לקל, והצלה, רואים פה הצלה. גם ההופעות האלה של המלאך רפאל, זה בעצם מה שאמרו לנו שהם מקובלים, שכדאי לראות, אלא כל הסיפור של אברהם רפאל, הוא מונה על הרפואות. בכל זאת, כמובן, החשוב ביותר שעושה את הטבלה מאוד משמעותית, זה הופעה של קורונה עם הווירוס ותשובה לקל עם הצלה, ומאוד מעניין שפה מופיע קום ישמעאל, ישמעאל, וכפי שפקד רבי אליעזר אומר, ישמעאל מרמז את ישמעאל לנקתם של ישראל. נו, לצערנו המציאות של קורונה, מתים רבים גדולים וחשובים, כמובן שמביאה תפילות, צעקות, בחיות, נעקה, ותקווה שהשם ישמע את קולנו. אלו בעצם
ההופעות של קורונה, וירוס, הצלה, תשובה לקל, ישמע כל זה המשמעותי ביותר. כמובן הוספנו מילים שעשינו עוד אם יש גם להם קשר. אז מופיע פה בתשפ"א, ייתכן שזה מרמז באמת שהקורונה הזאת אולי תמשיך הלאה, מקווה שתפסיק, אבל מעניין שבתשפ"א מופיע פה, והגבלה מופיע משיח, אני צריך לציין שמבחינה סטטיסטית, זה לא כך חשוב, אבל עצם זה שזה מופיע פה, בתשפ"א, ומשיח בהגבלה, ורפאל כמובן שזה ממש הגבלה, ופעמיים בן אישה, זה גם לא כל כך פשוט, פעמיים בדיוק בן אישה, וגם יש פסוק שהתפלל בתך וחיה, זה חשוב מאוד להתפלל, כן, שזה... וגם תמיד בטבלאות אנחנו מחפשים כמו שכתוב בספרים, ככה ספרדים מתפללים גם, הסמן יגון והנחה, יגון זה קליפה לילית, ויגון וסמאל, אז שניהם מופיעים פה, כן, תמיד... ידוע אילו הקליפות של שרינו מתחזקים מעבירות בישראל חילולי שבת, עריות ומקור הצרות, כן, לכן מפללים מה למעשה מן יגון והנחה. ככה שגם השמות האלה מופיעים פה, יש לנו פה את המעללת, הנה מופיע פה מעללת, וגם הסם מופיע פה, כן. ככה שמסתכלים על הטבלה, כן, זה הסם פה, בשחור, סמנכל, והמיילדת, הזכר והנקבה. יכול להיות, כשמסתכלים על הטבלה, ומה שעושה את המשמעותית, כמובן זה ההופעות העיקריות, הנושא המרכזי, שזה קורונה, הווירוס, כמובן שהכוונה, כי אנחנו כבר בהרבה יוטיובים טענו וטענים, שהמטרה להביא ישראל לשובה, שיבה לקל, ואנחנו באמת הבאנו עם בעצם יוטיוב ששאלנו קורונה למה, ואז הופיע הפסוק, כי תבוא מלחמה בארצכם על הצער צורכם, בעיותם בחזזרות, ונזכרתם לפני השם, והרמב"ם אומר, זה המקור לזעוק כשבאות צרות לעולם, והוא מסכים גם דבר שם, הדבר זה כיוון הביטוי לכל הנגיפים. בכל זאת מופיע שם, בדיוק פעם אחת בתורה, למה קורונה, וביוק מופיע עם הפסוק הזה, ככה, שלצערנו, זה מראה שצריך תשובה, זה ברור, ונראה לנו, קצת קשה להגיד, אבל כפי שכתוב בספרים, שאין ישראל נגלים אלא בתשובה, ואיך הגמרא אומרת שמה, אם לא עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, כן. יום חמני פרס, ועושים תשובה בגלל הצרות והסכנה שיכולה להיות. היום יכול להיות שאת המקום של פרס לקחה הקורונה, כן, ולצערנו רואים כמה שהיא מפילה, כמה חללים מישראל קדושים וטהורים, וכל זה, מי יודע, אם לא עורר אותנו לתשובה, זה מה שצריך, זה המטרה. ולכן באמת מעניין ביותר שהמינימלי בתורה, של תשובה לקל, מופיע פה עם מינימלי שני של הסלה, וכל זה במינימלי של הווירוס קורונה. ככה שלדעתנו, צערנו, באמת, רואים פה טבלה שמלמדת לעשות תשובה, כדי לזכות לגאולה, כדי לזכות למשיח. וידוע, שרבה לנו, מבריסק אומר, שבתשפ"א יהיה ביצה, מקווה שכבר יהיה הכי שנה, בתשפ"א כשיעשו תשובה, כל שנה הבשירות האלה מופיעות פה בתשפ"א. כן, טבלה חשובה ומשמעותית ביותר, באמת אולי כבר אנשים לצערנו מסתכלים על טבלאות בצורה שטחית, ולא רואים באמת, טוב, טוב, עד כמה הטבלאות בתורה, קודם בתורה, מאוד מאוד משמעותית, סטטיסטית, וכפי שאמרנו, דוקטור רוטנברג חזר בתשובה, וזו התוכנה שלו, טוען
שמה שעושה את הטבלה המשמעותית ביותר זה לא רק סטטיסטיקה, ואפילו יותר חשוב מסטטיסטיקה זה פלישה הכי טובה, כיוון שיש לנו את פצע הקורונה ואת הווירוס, יש לנו את מנמלת תשובה לכל, שהשם ישמר אותנו, והצלה, והכל על ידי תשובה, כשאנחנו נלחמים כוחות רוחניים, קליפות, זה לא פלא, שמתפללים כל פעם ב-18, הסמל יגון בהנחה, ובספרדים, בסידורים הספרדים כתוב פירוש שאלו בעצם היגון בהנחה, הצרות הן הקליפות, הלילית והזה, מה נעשה, כתוב בספרים שהן מתחזקות מעבירות בישראל, כן צבא, חשובה ביותר, משמעותית ביותר, וכדאי לראות את התיאור של הטבלה ולראות כיצד היא מתאימה לנתונים האלה שמלמדים שאנחנו צריכים לעשות בישיבה שלמה, זה המטרה של הקורונה, להכפיר את הקדוש ברוך הוא, כפי שאומרים קורונה, קרם, כתר, קרן, קרן ירום, קרן ישראל, זה על ידי תשובה. תן השם ונדע להכתיר את הקדוש ברוך הוא, ואז ניפטר מהכרת, שזה הקלקול של קטר, כפי שמעביר הקדוש. ונזכה במהרה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.